ספיד, רב אליעזר מלמד. אתה רוצה לדעת? אין בעיה, כבר, שכח לדעת, אני לא רוצה. סטודנט, אתה כזה צדיק. חשבנו שאין שמש כקר, לא נכון? חוץ מיצחק, כולם היינו אדומים. ברוך אתה. רק שם קרם הגנה. אמרתי לך על הקשר של ירו סיני לאתיופים. בואו נעשה קצת. שאלתי אותה על זה, אמרה לי שאכן. מה הקשר הרב? חלב. כי אח של יצחק מאוס לאתיופיה. עבד אדמה. עבד אדמה. לא, היה רועה צאן. הוא חיפש אנשים שיהיו רועה צאן אחרי שירוש, שאחרי שהוא גאה, שהוא נרצח. ידעתי אותי. הוא לא מצא מישהו שידע לראות את הצאן. אם היה אתיופי שם, אז לא יודע. יכול להיות, חמות אני חושב. אתה אמרת לי שם? יצחק הוא ישראל. אני. או שישראל או שאתה מתאום לשם, אח שאתה עדיין אתה, גם אחרי ישראל. רב, כל הסיפורים עדיין לא ראינו תמונה של יאיר סיני. לא רוצה? רצינו תמונה. אני לא ראיתי. אתה לא רוצה? על הרב שאתם יזמן. כל שנה עושה לנו קשבת עליו. היה כמו תמונה של יעקב אבינו, רב. יעקב אבינו. להסתר פניו. להערכתי, בן 56. אז אתה נראית יותר צעיר, נראה לי. יש חשש. מה? 56, כי דיברה על מלחמת ששת הימים. 55. לא, בסדר. מבחינת המלחמת ששת הימים, כי זה לא משנה, כי צריך. עם כיפור גם היום, לא? כן, גם עם כיפור. דיברה על מלחמות כאילו... עם כיפור היה לוחם, נגיד לו בן 22. כן, הסיירת שקט זה בזמן. וואו. 60 פלוס. לא הבנתי, אם הולכתם עם כיפור, הם היו נשואים? לא. לא, לא, לא. עדיין נחתנו בגיל 30. פרטים מדויקים עליך. פרנס לוויקיפדיה. אין שם. חסוי. אפשר לכתוב ולהראות להם. אני יכול לשאול אנשים שמכירים אותם טוב, יש הרבה אנשים. טוב. מריו זה מגניב אותי. מריו. כן, אה, הפציצת עם השם מריו. בהתחלה חזרתי שאני כל הזמן מזכיר אותי. תחפשו מריו בוויקיפדיה, תראו את זה. אני לא יודע, זה עכשיו חלוץ הרבה. עוד לא יושבים שם אחרי.
מי שמכיר את שדה אליהו, חקלאות של ביו ביו. חקלאות אורגנית. ביו זה של דנון. זה מחליט הכל בינתיים, לא? יש פה הרבה עליהם. זה מקליד הכל. טוב. לא? בסוף נדבר על... ובכן... כן, עובד. לא, אני רק אקריא משפט אחד באמצע, רק אני מתכוון לדבר ולהקריא דברים, אל תדאגו. שעה שאחרי טיול. סיור, סיור. אומר רב צדוק, כבר אמרנו שחודש שבט נוצר באות צדיק, בספר יצירה. וכולי. היינו שעניינו של חודש שבט לתקן שורש הפגם שהיה באכילה. ושיהיה האדם בבחינת צדיק אוכל לשובע נפשו ועל כן בישבת ראש שנה לאילן. מה הקשר בין תיקון אכילה לבין אילן? שבו זה נתקן שיהיה אכילה כאוכל האדם הראשון קודם הקלקול שהיה רק מפרי עצי הגן. וזה טעם ממנהג ישראל איתו מכמה מיני פירות וט"ו בשבט שהוא ראש שנה לאילן כי הבאת מילה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם דברים שמתבררים בתורות רבות של צדוק וקשרות לכל הסוגיות האלה. לכאורה, אכילת פירות בט"ו בשבט היא מנהג מאוד מאוד מאוחר בעם ישראל. המנהג הזה בעצם נמצא בהלכה בנושאי הכלים של השולחן ערוך. במגן אברהם שחי לפני שנה, ב-50 שנה. הוא יודע שנוהגים לאכול מיני פירות בט"ו בשבט. ואומרים, לא על איזה מקורות ברורים את כל מה שאני יודע, אבל אומרים שהמושג הזה של סדר ט"ו בשבט, סדר של אכילת פירות בליל ט"ו בשבט או ביום ט"ו בשבט, הוא התחיל מימי תלמידי הארי או תקופת הקבלה בצפת. ככה מקובל להגיד. לא נערך בדיון איזה בדיוק ספר מביא את זה. ולכן זה מנהג בעצם מאוד מאוד מאוחר. אבל לכאורה מצאנו שורש למנהג הזה בתלמוד ירושלמי. אם אנחנו מדברים על תלמוד ירושלמי, אנחנו מדברים על דברים עתיקים, תלמוד ירושלמי. נכתב לפני כ-1,700-1,800 שנה, ודאי שאנחנו הולכים רחוק יותר. אומר הירושלמי במסכת קידושין פרק ד', אומר שזה מאמר שאני אתכוון אליי, אני זוכר. עתיד אדם ניתן את הדין על מה שראתה עינו ולא נעינה. קוראים בעיקר על דברי מאכל, קוראים בעיקר על פירות. אז הוא מסתבר את הגמרא, בירושלמי פרק ד', רבי אלעזר חשש לזאת השמועה, וחמוד, רבי אלעזר חשש לאמירה הזאת, שעתיד אדם יותר מבין מה שראתה עינו ולא נעינה. ולכן כתוב שהוא היה מקמץ פרוטות, כלומר, היה לו איזושהי כיפת חיסכון קטנה שהוא היה חוסך פרוטות על מנת שמגיע עונת הפרי, עונה, רוב הפירות היא עונה הקרובה, כשהגיע עונת הפירות, אז הוא יוכל לאכול מכל פרי ופרי. כלומר, רבי אלעזר אסף כסף כדי שהוא היה עני, זה מופיע לזה מקום, כדי שהוא יוכל, גם באסיף רגע, ללכת בשוק ולקנות את כל הפירות. אגוזים ושקדים, לימונים וענבים, תאנים ותמרים, תפוחים ופרסקים, שזיפים, אם הוא היה חי היום, תפוזים ומנגו, קיווי. אננס. קוקוס. הרב איך הגענו, אבל... לא היה. לא, אלה לא פירות. בקיצור. כפר שזיף. וכולי וכולי. הרב, איך הגענו מהאמרה הזאת, כאילו, למדנו שזה דווקא על פירות?
רבי אלעזר, רבי אלעזר, צריך לסכם בירושלים בקידושין. בהתחלה כתוב כל מה שראו עיניו ולא נהנה, אבל אחר כך כתוב שהוא קונה פירות. אבא, המשך? אבא, אבל לא אננס. מה? אבא, לא אננס. גם אננס, שיהיה. אבל זה אננס מקורי. לא מסוכר ולא משומר. אוקיי. עכשיו, אם הגענו לזה שיש לנו איזשהו מנהג של התנא רבי אלעזר לאסוף את כל פירות העונה ולאכול אותם, אז אנחנו כבר רשאים ללכת אחורה, יותר אחורה, ולבוא ולראות דבר מאוד מעניין, שכאשר התורה רוצה לתאר את ארץ ישראל ואת שבחה של ארץ, כפי שאנחנו נוהגים להגיד, לעולם התורה מתארת את שבחה של הארץ מצד בעיקר הפירות שגדלים, היבול. ואנחנו בעצם מכירים את שני הפסוקים המרכזיים, הפסוק החוזר לעצמו הרבה, הפסוק האחד. הפסוק שחוזר לעצמו הרבה, זה כמובן ארץ זבת חלב ודבש. והפסוק שנמצא פעם אחת, ארץ חיטה ושערה וגפן תאנה ולמון ארץ זית שמן ודבש. הפסוקים האלה מתארים את ארץ ישראל כארץ הפירות המתוקים. בברכה בין שלוש, אז יש שתי נוסח שאומר שהארץ שנחלת על אבותינו, על הארץ שנחלת על הארץ שנחלת על אבותינו, אני יכול לפי הרבה ארץ למשפט לכם. לא, מדובר על הארץ. אתם שמחים. אוקיי. אני רוצה להרבה את זה, לא רואה, ואני לא נתחל את זה, אני לא נתחל את זה, אני לא נתחל את זה. מודה... על ארץ חמדה, זה היה אחורה. על ארץ חמדה טובה ורחבה שרצית והנחת עליו אותי. מדבר. רצית והנחת עליו אותנו. לאכול מפריה ולשבע מטובה. וכידוע שרבי יוסף קארו התפלא על הנוסח הזה. אנחנו מודים לך השם, מברכים אותך השם על ארץ ישראל, שרצית להנחיל אותה לאבותינו כדי לאכול מפריה. גוואלד, גוואלד, גוואלד. הנחלת אותה לאבותינו כדי שנסתופף מאוויר השכינה בארץ הנבואה. ברור שנחלת לאבותינו כדי שנוכל לפרייה ושנסבע מטובה. שאל לבית יוסף, והיה לו קשה עם הנוסחה הזאת. זה הבא כמפורסם שהרבה עליו נזכיר את מה שהבח אומר. כן, כן, אבל לתורך העניין שלנו נגיד מה לעשות. אשר התורה הקדושה אומרת שארץ ישראל היא יקרה, היא לא אומרת שהאווירה מחכים, והיא לא אומרת שהיא ארץ הנבואה, והיא לא אומרת משהו על תורת ארץ ישראל, אלא התורה הקדושה אומרת שהיא ארץ הגפן, התאנה, הרימון והתמר, שהיא ארץ זבת חלב ודבש, שופעת חלב ודבש. ויש בזה שתי פירושים, חלב ודבש, האם הכוונה לחלב? יעיל לרוב, לא? אז... חלב, זה ארוע מובמוק, זה אולוון שלהם כבר. חלב ודבש. חלב ודבש, יש שני פירושים, אין כוונה לדבש דבורים, ואז חלב זה חלב עיזים, חבשים, כי זה בעצם מתאר ארץ של מרעה, שיש בו מרעה, אם יש מרעה, אז יש כנראה גם צוף, יש גם דבורים, גם
נראה, יש חלב ויש דבש. או שהכוונה היא לחלב ודבש, לחלב, חלב ודבש זה, דבש זה דבש הפירות, כלומר הפירות מתוקים נקראים דבש בתנ"ך, וגם החלב, יש מושג של חלב תאנים, דברים כאלה של פירות, אבל לא משנה, לא משנה עכשיו. משנה שבעצם ארץ ישראל נותרת כארץ הפירות המתוקים. ונשאלת השאלה, מה הסוד של הדבר הזה? מדוע זה מה שכל חשוב לקדוש ברוך הוא לתאר אודות ארץ ישראל, שהיא ארץ הפירות המתוקים? ארץ התמר, מה גדול בזה? מה תכליתי בזה? מדוע זה בעצם אומר לנו משהו? והפסוק שבא לעזרתנו, זה בעצם הפסוק, דיברנו עליו, לא השלמנו את זה בעצם בפרשת שמות. הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו כשעם ישראל סובל בשעבוד מצרים. הקדוש ברוך הוא סובל יחד עם עם ישראל, עם עמו אנוכי בצרה, כשם שעם ישראל נמצא בתוך החומר והאבנים, בתוך הדם והיסורים, ככה השכינה נמצאת בתוך הסנה, חבולה וסרוטה כמו עם ישראל. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, שמעתי את נעקת בני ישראל, ראיתי את בני עמי אשר נמצא, ואת זעקתם שמעתי, פנינו גסיו, כי ידעתי את מכאוביו. וירד להצילו מהמצרים ולהעלותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, ארץ זבת חלב ודבש. מה הקדוש ברוך הוא אומר? יש לי כיסופים ויש לי תשוקה. כן, הקדוש ברוך הוא יש תשוקות וכיסופים. עוד ככה התורה מציירת את זה. אנחנו מתגלה אלינו, אותו כזה שרוצה ומשתוקק. ומהו הרצון, מהו התשוקה של האלוקים? הוא חש את הכאב של כנסת ישראל הסובלת מייסורי מצרים. הוא רוצה לקחת כנסת ישראל למקום אחר, למטה אחרת. אולי הוא רוצה לקחת אותם? בניגוד למצרים, שמרמז למיצרים, לארץ רחבה. ובניגוד לעוני מצרים, עניות, לארץ שהיא זבת חלב ודבש. ולכן, יש הבדל גדול בין מצרים לארץ ישראל. מצרים הייתה אבל ארץ גושן, וזה היה... מצרים... איך היא עניין? מצרים... קודם כל, עוני מצרים זה לא עוני של ארץ מצרים. כי מצרים... הייתה מעצמה. כן, הכוונה היא לעוני של עם ישראל, של עם מצרים. אבל באופן עקרוני, מצרים ארץ מדברית. והנהר הגדול שזורם בתוכה, שהוא עורק החיים שלה, מאפשר בעיקר את הגידול של הירקות. לכן עם ישראל יגיד, זכרנו את הדגה אשר נאכל למצרים מחינה, את הקישואים, את האבטיחים, את השומים, את הבצלים, את החציר. עם ישראל בעצם, כאילו עם ישראל מתאר, לפחות בתיאור של עם ישראל, הוא מתאר את הירק, את הירקות האלה שהם אכלו במצרים. וירקות הם באופן בסיסי, הטעם של ירק הוא קצת מריר. באופן בסיסי ירקות הם מרירים. ולעומת המרירות של מצרים, בעצם אנחנו זוכרים אותה באכילת המרור, ומרור זה בעצם ירקות. לפי פשט התורה, מרורים זה לא דווקא ספציפי, משהו ספציפי. פשט התורה מרורים זה ירקות שיש להם טעם מריר באופן בסיסי. התורה הקדושה לעומת הפירות. התורה הקדושה באה ומתארת לנו שארץ, היא מתארת לנו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לקחת אתכם לארץ שיש בה מתיקות. שיש בה פירות יותר עצבים יותר. ושוב, אני מעצים את השאלה, מה התשוקה האלוקית הזאת? לקחת את כנסת ישראל לארץ שופעת חלב ודבש ולארץ הפירות המתוקים.
התשובה לדבר, ברור ופשוט הוא, שכשהתורה מתארת את ארץ ישראל, היא רומזת רמז עבה, למי שמבין רמזים. ועם ישראל מבין רמזים. התורה הקדושה מרמזת אל סיפור גן עדן. לפי התורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא ברא אדם לקראת סוף הבריאה, היום השישי. ואז, כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ביקש הקדוש ברוך הוא לברור את המקום המתאים לאדם. ולכן, נתן השם גן בעדן. עוד לפי חלק מהמפרשים, להפך, גן עדן היה לפני כן. מקדם לפי, לא לפי רעש, לפי רעש, מקדמון, מזמן קדמוני יותר. הקדוש ברוך הוא ברא גן. והקדוש ברוך הוא בעצם, אחרי שהוא יוצר את האדם מחוץ לגן, הוא תופס את האדם, ויניחהו בגן עדן. מה גן אתה בגן? הוא ברא אותו מחוץ לגן. והניח אותו בגן עדן. ומהו גן עדן? והייתה השם אלוקים כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. ומה יש בתוך הגן חוץ מעץ נחמד למראה וטוב מעצי פרי? בוסתן. מה יש בתוך הגן? נהר יוצא מעדן להשקות את הגן. כמו שם יתרד. כלומר, אילן אילן במי אברכך, צלחה נאה, פירותיך מתוקים, ואמת המים עוברת תחתיך. מה האדם צריך? מה המקום הטבעי של האדם להיות בצל הבוסתן? לאכול מן הפירות של הבוסתן ולשתות מהמים שזורמים בנחל שזורם בין עצי הפרי. מה עם יש? מה? זה שאלה או... זהו, זה תיאת פריחת גן עדן, לא שאלתי שאלה. תיאת פריחת גן עדן. כן. זאת אומרת... אסוציאציה. שכאשר הקדוש ברוך הוא מתאר לעם ישראל, שרוצה לקחת אותם אל ארץ זרת חלב ודבש, של ארץ לחיטה והסערה, תאנה, גפן, רימון וכולי, הקדוש ברוך הוא רומז שרוצה להחזיר את כנסת ישראל, שהיא השפיץ של האנושות, ומומד להחזיר את האנושות בעקבות כנסת ישראל אל הגן. זה למקום שאליו רצה השם להניח את האדם. ויניחהו בגן עדן, זה לא מלשון להניח את העוגה, אלא זה מלשון ויניחהו ויתן לו מנוחה בגן עדן. זאת מנוחתי, זאת מנוחתו של האדם בצל העצים, עצי הפרי, ליד מים. מה החזון הגדול שיש בגן עדן? ובכן, מה הנקודה של האדם בגן עדן? נאמר לו בעצם שני דברים. אחד, נאמר לו אחר כך. הקדוש ברוך הוא, לא אחר כך, הקדוש ברוך הוא כתוב, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. אחר כך נבין מה זה העבודה של בוסתן. מה צריך לעשות בבוסתן? אבל זה כתוב רק בתורה מהצד. ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. זה לא השם אומר לאדם. מה שהשם אומר לאדם זה את הדבר הבא. ויאמר השם אלוקים אל האדם, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מאוד תמות. ורבים הבינו באופן הבא, מכל עץ הגן אכול תאכל, מה תפקידך? לא יודע מה תפקידו של האדם. לא יודע, האדם צריך לשבת בפה.
בגן שם, ולכתוב שירים, ולנגן בגיטרה, לא יודע, לא, לא כתוב מה. עכשיו, מה הוא יאכל? מה הוא יאכל? מכל עץ הגן אוכל תאכל. אתה יכול לאכול מעץ הגן. רק דבר אחד. יש עץ אחד, פרח מוגן. אותו לא כותפים. כך אפשר לקרוא את התורה, אבל המקובלים לא מסכימים לקריאה הזאת. העיקר חסר מהספר, מה אני צריך לעשות בגן? אבל הם לא מסכימים, המקובלים אומרים, לא רק מקובלים, מה שחוכמה אומרת, מה מקובל? שלהבין ככה את התורה, זה בדיוק היה החטא של אדם הראשון. אבל זה בסוגריים. וכך צריך להבין את התורה. את זה בעיקר, בעיקר מי שמביא את זה בצורה ברורה, זה רבי מנחם עזריה מפנו. מצוות, המצווה של האדם הייתה מכל עץ הגן אכול תאכל. וגם אומר השם אלוקים אל האדם מכל עץ הגן אכול תאכל. בחיוב. בחיוב. זה מה שאתה צריך לעשות. זה עניינך, זה תפקידך, זה המעשה הגדול שאתה יכול לעשות. אבל תשמעי מה. ולצד זה, יש גם איזשהו סייג. ועץ הדעת וברא לא תאכל ממנו. כן, בארי הקדוש כותב, שכוונה הייתה שהוא אוכל ממנו אחר כך. לא, אני לא רוצה לעסוק בעץ הדעת, כמובן נושא ענק. מה פשר המצווה הזאת? מצוות אדם הראשון. מצווה, זה, מה זה מצוות אדם הראשון? זה המצווה שהשם ציווה את האדם, זהו, אין משהו אחר. מה הגדול בזה? מה הבנה שונה ממה שהייתי שונה? לא שמותר לך, לא שכאילו, אתה צריך פה בגן עדן כל יום ללמוד דף יומי, ואחר כך אתה צריך לעשות ריצה, לא יודע, ואז אדם הראשון הצביע, מה אני אמור לאכול? הוא רוצה שבחומר לו, מכל עץ הגן אכול את החיים. אה, רק רגע, בריא מעץ הדעת עברה, אל תיגע בו. ככה אנשים קוראים את זה בפשט, כאילו שיש פה איזשהו מותר לך לאכול מכל עץ הגן, או זה האוכל שלך, אתה יכול לאכול. לא, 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 לא. מכל עץ הגן אכול תאכל, זה המצווה של האדם הראשון, זה מה שכתוב פה, זה עניינו, זה תפקידו של האדם לאכול. האדם נברא לאכול את פירות עצי הגן. ככה, כי אני יכול לצא, הוא דברי המקומות. ואז הלב שואל, לחיבה, אדם נברא לאכול את פירות עצי הגן? מה גדול באכילת פירות עצי הגן? אבל שימו לב רק דבר מאוד מעניין. המנהג, הדבר שחשש לו רבי אלעזר, והיה חוסך וקונה את כל הפירות, רבי אלעזר כביכול קיים את המצווה מכל עצי הגן אכול תאכל. כאילו ביום ט"ו בשבט, אנחנו כביכול עוסקים במצווה הקדומה והסודית של האדם הראשון. אנחנו בעצם חוזרים ואומרים ומקמים את מכל עץ הגן אכול תאכל. אבל מה העניין בדבר הזה? אנחנו רגילים למושג עבודת השם. עבודה משתמעת מהלשון של עבד. אבל צריך להבין שהמחשבה המקורית של הבריאה הייתה משהו גבוה מעבודת השם, כביכול. או עבודת השם הייתה משהו אחר. ושוב אנחנו חוזרים לדברי הרמח"ל, במסילת ישרים, שאומר האדם לא נברא, אלא להתענג על השם ולענות מזיו שכינתו. אמר פה הרמח"ל דברים מדהימים. האדם לא נברא, אלא להתענג על השם. האדם נברא להתענג ולענות. להתענג על השם ולענות מזיו שכינתו. לכאורה, מובן עכשיו הכל.
לשם כך הכניס הקדוש ברוך הוא את האדם אל הבוסטן ששמו גן עדן, ומשום שהאדם יאכל מפירות עצי הגן והפירות, המתיקות העזה של הפירות והמים הקרים המרווים הזורמים בין העצים, זה להתענג על השם, זה ליהנות מזיו שכינתו. השם מתהלך בגן והאדם ניזון מן הבוסטן שנטע השם. ומתקיים פה פסוק פשוט כפשוטו, טעמו וראו כי טוב השם. טעמו, לא טעמו לימוד תורה כביכול, טעמו את מתק הפרי ורוויית המים. וראו כי טוב השם, תענג על השם ויעוד מזיו שכינתו. מובן למה הקדוש ברוך הוא מושך את כנסת ישראל מעוני מצרים, שהוא כביכול המקום הקשה, הרחוק ביותר מגן עדן, והוא מושך אותם אל ארץ זבת חלב ודבש. אבל מה זה בעצם? מה, איך אני לוקח ביטוי רוחני להתענג על השם? שעד כה חשבנו שלהתענג על השם זה משהו רוחני. אתה יודע, לפחות תגיד לי שבגן עדן היה מוסיקה שקוראת לאדם ככה להתרגש מהשם, מוסיקה של השם, אז הייתי יותר מבין את זה. אתה מדבר איתי על אכילה. אבל אני חייב להגיד לכם משהו. מה זה להתענג על השם? הרי השם לא התמחשבה תפיסה בכלל. הרי השם הוא משהו נורא קדוש, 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 נשגב ונבדל ונשגב. ונבדל. אבל איך השם התגלה? איך השם ירד מנבדלותו ומנשגבותו ומסודו והתגלה? ברא את הבריאה. כמו להתענג על השם, להתענג על מה שהשם הציג לי והביא לי ממנו. מה הוא הביא לי ממנו? הוא הביא לי את הבריאה. והוא אמר לי, כך אמר לי השם, בראתי יצור ששמו אדם, כי רציתי להיטיב, כי רציתי להענג. ואתה יודע, אדם, איך אני מענג אותך? אני מרעיב אותך ומחליש אותך, ואז אתה צריך לאכול. ואז אתה בא לאכול. מה אתה אוכל? אתה אוכל, את מה אנחנו אוכלים? אתה אוכל את הבריאה. אתה אוכל את הגילוי האלוקי. אתה אוכל אותי. וכאשר אתה אוכל אותי, אתה מתענג על הגילוי הכי מוחשי שלי, שהוא הכי נמוך, אבל הוא סולם. מתק הפרי מעורר להרגשת הטוב. הרגשת הטוב מעוררת לחוות את היופי של הבריאה, לתת תשומת לב אל הבריאה, ואז מתוך כך מגיעים להבנה שהבריאה היא סודות אלוקים. הבריאה אינה כפשוטה. ערים וצמחים, נוף וזה. הבריאה יש לה גבוה מעל גבוה סודות.
הפגישה שלי עם הבריאה שיעשה דרך האוכל מפגישה אותי עם הגילוי האלוקי, ודרך הפגישה הזאת אני אמור לטפס ולהרגיש, אני אמור לטפס ולהתקשר אל הבריאה. להתקשר אל הבריאה זה להתקשר אל, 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 אל האלוקים ש, שהוא מקור הבריאה, שהוא עומד בסוד הבריאה, שהוא הסוד של הבריאה. איך כתוב פרשת משפטים? ויאכלו וישתו ויחזו את האלוקים. סוף פרשת משפטים. זה היה הרעיון המקורי של גן עדן. לאכול ולשתות, ודרך המאכל לחוש בטוב השם ולהכיר את השם. אחר כך, היום אנחנו לא יכולים להכיר את השם דרך המאכל בלבד. אנחנו צריכים ללמוד סתרי תורה. אבל סתרי תורה מענגים אותנו. סתרי תורה עוזרים לנו, סתרי תורה עוזרים לנו להיפגש נכון עם הבריאה ולהתענג על הבריאה, שהיא הלבוש של סתרי התורה. להתענג על השם זה להתענג על הבריאה שהיא לבוש סתרי הבריאה, שהם סתרי השם, שהם סתרי התורה גם. אפשר להגיע לענג השם רק דרך לימוד הסודות, אבל דרך המפגש עם הבריאה. כי זה, זה, זה דבר אחד. וזה עונג. וזה עונג. עכשיו, עליתי קצת גבוה. אני רוצה שנייה אחת לרדת. לרדת מהם. האכילה המקורית, אומר רב צדוק, האדם היה צריך לאכול רק פירות. פירות, יש להם את כל מה שהאדם צריך. תזכרו, תפקיד האוכל הוא לא לתת לי תחושת צובע, על הפשטני. תפקיד האוכל, אז בואו נדבר על שלוש מדרגות באכילה. תכף נסביר מה נמצא דקות. שלוש מדרגות באכילה. אכילה פגומה, אכילה בריאה, אכילה מענגת. אכילה פגומה, אכילה בריאה, ואכילה מענגת. אני קצת ככה מוריד את הדברים למטה עכשיו קצת. מעולה. בריאה ובריאה. אכילה פגומה זה אוכל שאני רעב ואני רוצה לסבוע, אז אני אוכל ופל. זאת אכילה רעה, רעה, רעה. היא אכילת עץ הדעת שבה אוכלך ממנו מותנות. והדברים הם פשוטים וברורים מאוד מאוד מאוד. עכשיו אני קצת קיצוני, אני אכפל קצת. ועכשיו כאילו אני אומר את מה שאני חושב. אבל אתם בקשלתי בעלו וגם תזכרו תמיד שהגוף הוא אמרתי את זה אז באותו יום שעשינו פה. הגוף ברוך השם יש לו כוחות, אם אתם תצליחו לו שבעוד חמש שנים כשתתחתנו, תשתה את זה מרת, נשאר עוד רגע, אתה תשתה את זה יותר. הגוף יש לו, הוא מוכן להיות סבלן. הגוף מוכן להיות סבלן, יש לקוחות עצמם של הרפאיה וריפוי, אם אתם תתנהגו אליו יפה ועוד ברגע שתתחתנו ותקימו בית, אז תוכלו לייצר את תפריתכם. כי היום אתם לפני או אחרי צבא ובתוך ישיבה עם הבן שלהם. אבל אז מה שאני אומר לכם עכשיו, תשימו את זה בהקפאה לכמה שנים ואז תזכרו את זה. תשמעו, יש אוכל גרוע, אני חייב להגיד לכם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. סוכר רע לאדם. זה בקשת המנוחה והשלווה ומתיקוף הזה. סוכר הוא גרוע, הוא אוויר את הטומאה. הוא הורס את כל הגוף שלנו. הוא ממש מקלקל אתכם, אני עכשיו אני מתחיל לצוחק. הוא מקלקל אותנו לגמרי, מהריסת השיניים ועד לסוף. אתם לא יודעים מה קורה. אתם לא מבינים מה קורה לאנשים בגיל 60, וזה לא בא פתאום, זה לא בגלל אכילה ארוכת שנים של אימון סוכר.
עכשיו בגלל שיש סוכר, אז לא אוכלים טעים, אז הם אוכלים המון. לא רק שאוכלים סוכר, הם אוכלים המון, כי כמה אתה יכול לאכול ירקות ואורז, אבל כמה אתה יכול לאכול עוגיות טעימות? המון. זה כתוב בגמרא, שתמיד יש רווח בבטן למתוק. ככה גם הגמרא עושה את המגילה. מה רשום? שיש תמיד רווח בבטן לדברים מתוקים. זה בגמרא המגילה. והדבר הבא זה כל השמנים, אחד השמנים נשרפים, כל בצקי העלים, כל המרגרינות, הם נוראים, נוראים לגוף האדם. מה נאכל? והדבר הבא זה כל, זה כבר, כמו אמרתי לך, זה פחות חמור, אבל זה כל הלבן, הקמח הלבן, האור הלבן, כל הלחם, הדברים הלא מלאים. אני לא מדבר על חומרים שאדם מכניס, צבעי מאכל וזה. אנחנו פשוט מתמלאים מהמון המון דברים שרק מסביעים אותנו. נותנים לנו כוח, נותנים לנו כוח לכמה שעות לארוחה הבאה, אבל הם לא בנו את הגוף. הם הרסו אותו לגמרי, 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 ואנשים לא אוכלים המון ירקות. מילא אם היית אומר לי, אבל אני אוכל כל יום ראש חסה. אז ירקות הם מטאטא של הגוף. חומרים טבעונים הם מטאטא של הגוף. הם מנקים את כל הרעלים מהדם, כל הירקות. אבל לא צריך לאכול רע, ואז לאכול ירקות, זה לא הולך ככה. אלא צריך לדעת שיש יש, יש מאכלים שכשאתה אוכל אותם, אתה אוכל יסודות שמזינים, שעכשיו נגיד על האכילה הבאה. אז מה מאכילה פגומה? מאכילה אחת. כן, סוף שאלה. שאני כאילו שאם אני רעב... פיצות המבורגר יכולים. אני בא, כאילו רב, האכילה פגומה זה כאילו שאני בא ואוכל ברגע שאני רעב, או האכילה כאילו שכשאני רעב אני אוכל משהו גרוע? לא, אני אומר, האכילה פגומה, כל מה שהיא עושה, רק נותן לך תחושת סוף על הארוחה הבאה. היא לא עושה שום דבר חוץ מזה. לא בונה אותך, לא מנפק אותך, לא אומר. זה לא העונג שעליו דיברנו. זה כלום. אכילה ריקה אפשר לקרוא לה. ובעצם מה שהיא עושה לטווח הרחוק, היא הורסת את זה. ובטווח הקרוב, אז אתה נותן את התחושת סדר לארוחה הבאה. בטווח הרחוק, היא פשוט הורסת את הגוף. בצורה מאוד דומסטית. ומעל גבי זה יש את המדרגה של האכילה הבריאה. האדם מתחיל להחליט שהוא הולך לאכול מה שהגוף שלו נבנה ממנו. אחרי הסור מרע הבסיסי, אז הוא עוסק באסטות. אז הוא אוכל המון ירקות. טבעים, פירות, אוכל לחם מלא. נודע דבר ומפורסם, תקראו את זה בכל מקום. שבעת המינים, איזה דברים נשגבים, מנוזים בהם. סגולותיו של שמן זית. בתנאי שלא שרפים אותו במחלת כן. סגולותיו של שמן זית, רבות, סגולה של, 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 של מיץ לימון, לא מיץ לימון, לימונד עליים, לא יודע. הכוונה היא סחיטה של לימון, איזה דברים נשגבים יש לה, איך הגוף שמח כשנותנים לנו דברים כאלה. יש לנו מלא כללים באכילה, הכולם לצרות קיצוני. צריכים כללים מאוד פשוטים. אדם צריך לשאוף, זה מאוד קשה. אני חושב שזה מעלינו, אבל זו שאיפה לחיים הארוכים שלנו. שאיפה שאדם יכניס לפיו רק אוכל. שום סולת, אני תכנס לפיו. וזה, פתאום אתה מרגיש כך טוב, אתה מרגיש אחרת, זה אכילה אחרת. יש עוד המון כללים. זאת אכילה בריאה. האכילה הבריאה זה האכילה שאליה נשלח האדם מגן עדן. אומר רב צדוק. והאכילה הבריאה? כן, כלומר, כי בגן עדן זה המדרגה יותר גבוהה. זה נגד.
אומרת ככה. אומר רב צדוק, עיקר מאכלו של אדם בגן עדן הוא הפירות. ואפילו אומרים חז"ל שהחיטה הייתה פרי. כמו שאומרים חז"ל, שעתיד ארץ ישראל להוציא כלי מלט וגלוסקאות נאות. פרי החיטה כאילו, היה כזה מושג. גם החיטה הייתה פרי. דרך החיטה נבין את העניין. כאשר גורש אדם מגן עדן, השתנה מאכלו. מה כתוב על מאכלו? כתוב, הוא גורש מן הגן, הוא גורש מהבוסתן. לאן הוא גורש? ואכלת את עשב השדה. מסביר רב צדוק, כתוב בחז"ל שאדם הראשון בכה. אני ושורי נאכל מאבוס אחד? כן, כן, כן. היינו במה שהאדם, בסיפור של הבריאה בפרק א', ותראו מה האדם אוכל ומה הבהמה אוכלת. האדם אוכל פירות והבהמה הסבים. הסבים זה ירקות. וכאשר גורש האדם מגן עדן, הקדוש ברוך הוא גזר עליו לאכול ירקות. בכל מובן למה. אחרי שאכלת מעץ הדעת טוב ורע, ובעצם גופך נהיה מלא קצת בסולת, מה צריך עכשיו לעשות? יכול ירקות. יכול ירקות. שיתעתעו את הפסולת, לרפא אותך. כלומר, אכילת ירקות מבטאת את הריחוק מגן עדן, אבל שהוא חיוני לריפוי האדם. זאת האכילה שאנחנו מבינים אותה, אנחנו רואים אותה מתוך המדרגה הכי גבוהה. האכילה לשם הבריאות, לשם להיות בריא, אוכלים ירקות. אמרנו בצדו, כן, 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 אל תתלהבו יותר מדי. זה באמת האכילה החיונית ביציאתו של האדם מגן עדן. מה ההבדל בין פרי לירק? הבה ונמנה את ההבדלים. ההבדל הבסיסי, הפרי הוא מתוק. והירק, הירק, הכוונה היא לירקות עלים, זה הירקות העיקריים, שהם ירקות שורשים ועלים, גזר וחסה וכרוב, את רוזיליה, זה ירקות שמבריאים מאוד, ירקות העלים והשורשים. לא, לא דבר פה בבנדורה וב... בצל. מה? בצל. בצל זה פקד, זה כן, זה טוב. אני מדבר על עגבניה, בן דור הזה עגבניה, מי שלא יודע. פשוט עגבניה זה שם שהארץ מיד עולה אותו. כי זה... לא משנה למה זה... אחר כך אני אתחיל. איזה מגזים. בקיצור, הירקות, הרי זה הירקות זה מרור, זה המרורים. הירקות האלה... הם מרירים, הם מדגישים את הריחוק מהשם, ולכן יש דרך ארוכה ומרירה לתקן, אבל זה ריפוי, זה בריאות, כמו שאמרנו. צריך להרבות בירקות. הם מבטאים את הריחוק מהשם כאילו בחוץ, כאילו אתה לא אוכל. הם מנקים את הפסולת מהגוף, והם לא מתוקים, והם בעצם מהווים כאילו מין מזון שעניינו עבודה קשה של עמל, של בריאות, אדם הראשון גורש, לעבוד, לעמוד, וגם האכילה שלו היא לא אכילה מענגת, היא אכילה של, של, של עובד אדמתו, שאוכל את ירקותיו. אכילה כאילו שמבטאת עבודה קשה וחיים קשים, לא מתיקות. והפרי... גם בשביל פירות עובדים היו קשה. תכף נראה, חדש של העבודה. והפרי... והפרי, תכף נדבר על זה, תכף נדבר על זה, זה קשור, רק שנייה, תכף נראה. והפרי, באופן בסיסי, הפירות הם מתוקים. נכון, יש אבוקדו וזה, אבל לקרוא את הפירות הם מתוקים. מתוקים, אתם יודעים מה זה ענבים, אתם יודעים מה כמו סוכר יש מהענבים? וזה לא מהסוכר שאמרתם קודם שאוהבים על טומאה. זה סוכר, זה בוודאי שזה סוכר טוב. עבדי אחר. גלוקוז. כן, עבדי אחר. לא, הוא אמר, לא, הוא אמר... תמרים וענבים. תמרים גם? כל התמרים גם. זה אורגני. זה אורגני. לא, אמרתי, סוכר זה דבר חיוני, על הסוכר חי האדם. אתם לא מבינים על המתיקות, על עונג השם, על זה חי האדם, אמרתי מה שהתחלנו. אבל מי שעושה את הסוכר זה הגוף, לא אתם עושים את הסוכר. אתה לא צריך להביא לגוף סוכר. ما
אתה אומר סוכר, מלחם הוא עושה סוכר. מכל אוכל הוא עושה סוכר, בכל אוכל יש סוכר. והסוכר חי המוח, המוח לא אוכל בסוכר. מי שזה, זה מוח מת, לא אוכל. אבל הסוכר זה לא משהו שאתה מביא לסוכר. אז זה לא מה לעשות עם הסוכר, הוא שם את זה בדפנות של הגוף. עד שהגוף מסתיים. מה זה סכרת? סכרת זה שיש עומס וסוכר מאוד הסוכר של החיים. ואז מה שקורה שהסוכר לא נספק בגוף. האינסולין שאמור להעביר את הסוכר לדם כמו שצריך לא מעביר. אתה מעמיס עודפים של סוכר, ואז כלי הדם מחירים צרים, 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 עד שפשוט הם לא... שני דברים קורים. א', הלב לא עובד טוב. מתחילים צנתורים, מתחילים זה. ודבר שני, הלבלב נהרס. ואז גם כבד נהרס. ואז צריך דיאליזה. מיליון זכנות, וכלי דם קטנים מסתמים, ולכן לא רואים טוב, עד שיש עיוורון. יש שתי סוגי סכרת. זה הסכרת המצוים, שאני אמרתי. יש סכרת נעורים, משהו אחרת, שגם לא עכשיו מתפשט יתמוד. היא הפוכה. יש חוסר סוכר. אבל זה בעיות שקשורות אחת לשנייה. אם כן, אז צריכים לבוא סוכר לבן? לא, יש להם... יש להם... צריכים... קטן צולית. בקיצור, אז נסוים את זה גם לגילים. בקיצור, לא עלינו, לא עליכם, לא על הורינו, בעזרת השם, שכולם נזכה לאיכות ימים. ונהיה כמו מריו לוי, שדיברו עליו שם, שהוא בן 80, והוא יוצא לעבודה כל היום בזמן. ב-91 יום. 91 יום? וואי, לא. זה היה בן 80 כשהייתי במקום הקודם שם. הוא יוצא לעבודה, מסדר יאו, דבר יום ביומו. כמובן תזכרו, החיים אמר ביד הקדוש ברוך הוא, ברצותו מחיה, ברצותו אמית, אבל הקדוש ברוך הוא נותן את דרכי הטבע, אז מה שהוא רוצה זה הוא רוצה, מה שהוא נותן לנו זה נותן לנו. בקיצור, אמרתי לכם, זה שאיפה לבניית הבית שלכם, אני לא חושב, והגוף... סוכר חום אז? לא סוכר בכלל, עזור אתכם. עזור אותו, עזור, תנסה להרגיש את הבריאה. במתיקות הטבעית שלוש. למה אתה צריך לשים 8 כפיות סוכר בתוך המיץ ששתית מקודם? 8 כפיות סוכר. לא, זה בסדר, אני לא מדבר, אבל מה, כל מאכל שיש לנו. פעם, בסדר, לא אמרתי שלא. שבת. יש לי תירוש, מצנדים, מצרימונים, אני טועה, אני צריך את זה. תירוש זה גם סוכר. תירוש זה סוכר מיוחדתי, לא יכול לעשות עם סוכר. אם כן, אז זה לא טוב. לא צריך, אני נביא, מה זה חצי מסוכר? פעם של פטי. אז שיתחיל להביא, יצא נביא פה. בקיצור, יצא נביא. עמית הזה לא ראה ענב בחיים שלנו, לא חסר כבר. לא ראה פרימיה מהבני עלי. מנגו. אבל הנה, רשום פה. חתיכות פרי. זה לא מאכל טבעי. גם שכתוב לכם מיץ טבעי ופריגת, רק סחוט, סחוט, משהו אחר. אני אומר לך סחוט. גם בזה עושים סוגר. אם מוסיפים זה לא. בפירוש, אין דור מוסיפים סוכר. מי הם, איפה? בכל אגם, בכל מה שרשום סוכר, בכל מוסיפים סוכר. תלוי. רק אם רשום לך ללא סוכר. לא, יש את הביתים האלה, כי היינו מקבלים פעם משהו. סוכר במקום. כן, נכון. בלי סוכר זה חמוץ. שיש לו את זה מסכים. יש, יש כל שעברים בגוש ומצא פוזים. ויש תפוחים של קשת. ודבר כזה, אתה לא יכול לשים אותו בחוץ. הוא מקרר אותו כמו חלב, הוא מקרר. כן, אבל יש לו דרך. בוודאי, כי זה אמיתי. מה זה חומר משמר שמכניסים בכל מיני מאכלים? רוצים שזה יחיה הרבה זמן על המדף. מכניסים. לא משתלם, שיהיה קצת זמן, אבל זה כמו עובר. דברים שאני עובר למעברים. זה רחוק זה נכנס ככה. אומרים שלחלב הכניסו סיליקון כדי ש... מה, למי? לחלב. מה? חלב שלנו של 3%? כן, כן, כל סוגיות החלב שקיימות, תכניסו... סוגיית החלב זה סוגיה כאילו... חלב ידע שיש טוב. אבל בריא לא חלב. חלב פרה בכלל לא בריא לאדם. חלב פרה לא בריא לאדם, זה כמעט הסכמת כל הטבעונים. חוץ ממי שאוכל את זה בצורת יוגורט, שאז מתרחק... גם לא בגבינה? רק יוגורט, כל הטבעונים אוכלים יוגורט. יאללה, גבינה זה לא... טבעונים אבל חיים טוב. מה זה יוגורט? דנון? חלב פה לא מתאים לאדם, יש את כל מיני סיבות. חלב עיזים הוא מצוין. אבל הוא עדיין נותן סידן ודברים כאלה. כן, הוא נותן משהו, נכון. אני מבדל, זה לא כמו... קולה, זה כמו רפי. זה כמו קולה. מה קולה נותן? מפסיק כאב בטן. מפסיק כאב בטן בצורה הכי טבעית. באמת. זאת אומרת, באמת, אני זוכר שהיה לי רופא...
שהייתי קטן, אמר, טוב, יש כאב בטן, זה שטוק כולה, זה כמו, זה הזוי, כאילו. יש כאב בטן, צריך לשירותים, עד שנגמר השירותים, וזהו. אבל זה באמת עוצר איך שאתה, אני יודע מה זה עושה. פוצץ את המתאים לפני. הגוף מקבל את האלף של הסוכר הזה. כל הגזים. צערי, הוא כבר מקבל אלף. ואני אמרתי לפני איזה שנה וחצי בישיבה, בואו נחליף את הקולה לבירה שחורה. שהיא משקה, מכל המשקות המתוקים זה המשקה... הכי פחות רע. הכי פחות רע. הוא גם רע. אפשר ללמד עליו זכות. זה חידה, מה יש לך? סהורה, גפן תהנה, הכל מזה. ולמה לא נעשה בגלל הקייטרינג שאי אפשר להחליף? לא, חבר לא רצו. זה לא זוכר למה זה לא רע, אני יודע, אני טוב בדיבורים. זה לא בעד, לא. אני זוכר, אני אמרתי לך אני מוכן, אבל הוא כל כך לא רצו. לא, עברנו, דיברנו על זה, אני זוכר. דיברנו על זה, ואחרי לא רצו. אה, זה איך היה פה שהוא רב גדי, אז גם הביאו פה בירה שחורה, לשתות. אה, מה שצריך להחליף לבירה שחורה. אני שמח למי שיכול לצליק וכאלה. מי שיכול לצליק? מי שיכול לצליק לא יכול לאכול בו כלום כמעט. איזה מטה, הכל היה פה. לצליק. מה זה, אנשים כלום לא מזין איך אנחנו חיים, זה חייב להיות מזין. לחם לבן. הגוף שלך הוא צודיק. לכל דבר הוא ייקח את נקודת החום הזה, בוא, אני קצת הקצנתי. אתה אוכל ירקות, אתה אוכל גבינה, אתה אוכל בשר, אתה אוכל... יש בהם כל דבר כזה, יש בו כוחות לגוף. אבל הגוף הוא... זה בסופו של דבר, אמרתי, זה לא פח אשפה שאתה מכניס, זה נכנס, נכנס. ובגיל מסוים זה פורץ. עכשיו, הגילאי סוכרת הולכים ויורדים, פעם סוכרת על מסכנים. טק, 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 כל הזאת. קראתי באינטרנט, וזה קשור לאתיופים, שיש שבט אפריקאי בארצות הברית, שכחתי איך קוראים לו, ש-50% חולי סוכרת. עכשיו, אמרה לי אשתי, שלמדה, שמגפת הסוכרת אצל האתיופים היא עצומה מהסיבה. נהדר. הגוף של האתיופים הוא גוף מאוד בריא. מאוד בריא, משום שמדבר במאות שנים של אכילה מעטה וששוכלים מזונות חיוניים, טבעיים, מאות שנים. זאת אומרת, מדבר בזן משובח מאוד מבחינה גופנית, בטוחים, ברצינות. וזה אומר שהגוף יודע לתפקד בצורה מדהימה, בשימור, בהכל. עכשיו יום אחד הוא בא לארץ במכה אחת, לא דבר בזה זה. פתאום באו מלא אתיופים לארץ. מה הגישו להם? כל המתקים וזה. הם ראו כי טוב, למה זה מאוד טעים. כמו כולנו, לא יותר מאיתנו. שותו מלא קולה, שותו מלא זה. והגוף יודע לשמור את כל מה שנותנים לו אצלם, לא כמו אצלנו. ולכן הכל נשמר בצורה מדהימה. ולכן יש מגפה של סוכרת, זה הייתה פעם יותר מאצל הגוף הזה. זאת אומרת, יתרונם פה הביא לדבר הזה. וכן קרה אצל התימנים. אצל התימנים, אבל זה קצת פחות חזק. קרה גם אותו דבר. אני אוכל רק בצק. אם המתרגלו לא יכול... אתם, יש כאלה. כן, אבל זה, החיים היו יותר תובעניים מבחינת התעסוקה. הם כל היום ישנו נרגילה, הם חיים עד 200. מבחינת המזון הם מזון שהוא חדגוני. ופתאום באים לשפע של החברה המערבית, וזה הכל משתנה. אוקיי, אבל זה טוב שהמזון יהיה לך רוכז במשהו אחד? עדיף. אתה שואל, לא. ויטמינים. מזון צריך להיות מגוון, מגוון חיובי. לא מגוון שיש לך דוריטוס אש חמוץ, אני לא משוצא. עכשיו, וכשיש לך חברה שהיא ענייה, כמו חברה עתיקה, אז אוכלים גיוון מאוד בסיסי. אוכלים משהו קבוע, והעיקר משהו טבעי. הדבר הזה בעצם מחשל את הגוף, הופך את הגוף למשהו מציל, חזק. הרב, איך זה שתוחלת החיים עולה? כל האוכל שיש היום וזה, ואנשים חיים... יותר רבה מאתמול, יותר... תוחלת החיים עולה, זה נכון. קודם כל, היו בעולם העתיק, בעולם הקודם לנו, היו מחלות שאין לנו אותן היום, בגלל שלמשל, זה מדע שלם, אני לא מכיר בו, למשל חיידקים. זה דבר שהיום כאילו עדים כאילו להתרחק מהם.
ופעם לא ידעו, היו מגפות, שחפת, מחלות של העולם, שיש היו פעם, מתו, ולכן מתו צעירים. אבל הגוף היה יותר בריא, הגוף היה יותר בריא כשלעצמו. רק כשהיו מחלות תוקפות חיצונית. עכשיו, חוץ מזה היום, חוץ מזה, ועוד, תוסף זה היום, זה לא מה שסקרת, אבל קיבלו פרס נובל אלה שגילו איך להפיק אינסולין שמערכת חיי חולי הסוכרת. אבל מה שווים חיים? היום יש דיאליזה. אפשר לעשות את העבודה של הכליות, אפשר לעשות על ידי מכונה. אבל האם זה חיים שאתה צריך כל ימיים לבוא לקבל דיאליזה? כלומר, מעריכים את החיים, אבל הגוף הוא יותר חולה מהגוף השני. זה מתיש את כל הגוף, זה לא כזה פשוט. בכלל פשוט. זאת אומרת, המחלות בעולם העתיק היו יותר חיצוניות, הם פגעו ועשו מגפות, אבל הם נשמעו את הצעירים, הם בריאים. והגוף היום, הגוף בפנים היום הוא מאוד חלש. ולכן דווקא היום אנחנו יכולים יותר להיות בריאים מאבותינו, כן? כי אנחנו יכולים להתגבר על דברים בחוץ יותר. ויחד עם זה, מחלת הסוכרת היא מחלה שניתנת לריפוי בצורה מאוד יסודית, אבל יש לה תיקון. כבר פעם שמעתי שהייתה אישה שהייתה מחלה קטלנית, ובגלל זה היא התחילה לאכול הכל בריא, והיא התרפאה, זה פשוט היא כתבה ספר. שר החמו, למעט שמש וזה הקרח, זה הספר. היא גרה בעין כרם, נכון? יש לה בית טבעי כזה. נכון, היא כותבת... במקום מבטון זמז. שיטת אשטראו... לא, זה הטעות, זה הטעות שלנו. זה נדע כטעות, זה הטעות היחידה. אה, זה טעות? חשבתי שזה נכון. זה טעות אחת שלהם. אה, לא ידעתי. מה זה? שלגון לא לשלוט הרבה מים. זה ידוע. לא לשתות מים? לא משנה, עזבו, זה... לא לשתות מים? ספר הטבעונות הכי טוב שאני מכיר, הספר שכרגע ציינת, דמעת שמש וזיית ירח, שביל הטבעי לריפוי, משהו כזה. זה ספר שבעצם הוא התשתית הבסיסית שלי למדיעה ודברים כאלה. והוא דוקטור אלי שטראוס, הזכרתי אותו בשיחה שהיה נפטר לפני שלושה, חמש שנים מהארץ. ראש כזה נפטר, והוא היה מטורפת הכי גדול בארץ, אני חושב. אז באמת התלמידה שלו היא שר החמר, ויש לה בית בעין כרם, בית טבעי, והיא מלמדת את השיטה שלו. שיטה די פשוטה. שהיא לא שיטה, היא פשוט... דרך חיים. דרך חיים פשוטה מאוד. שהיא לא כזאת פשוטה היום. אמרנו, לא, אמרתי כשתבנו בית, אני ביקשתי מכם לא לחשוב על זה עכשיו, עשו את זה בהקפאה. אתם יכולים. אני אגיד לכם למה. אבל כשאתם בונים בית, אתם יכולים לשלוט מזה. אתה בחור ישיבה, אתה בחור צבא. אתה לא יכול, מה לעשות, הצבא מביא לך את מה שהוא מביא לך. אתה לא יכול להתחיל עכשיו עם כל הקשיים בצבא, עם כל הקשיים והמשברים בישיבה. אתה רוצה עוד להוסיף לך עוד קושי, להתחיל לחפש פה ירקות ולאכול, זה לא הולך ככה. אתה צריך לשמוח, והשמחה זה הדבר הכי בריא. אבל לאט לאט לפתח מודעות. הדבר אחר שאתה יכול לעשות זה לדרוש שהישיבה תספק פנה שחורה במקום כולה. ואז גם הרב יכול לשתות. אני גם יש את הנירה שחורה. לא, אני שותה רק מים. אולי מים. מספיק מטה. זה דבר, לא. אז החלטתי את זה, ואני שמח. גם תה וקפה בלי סוכר, וזה פשוט, זה כיף. ברגע שאתה מחליט את זה ואתה אומר, אתה זורק את זה, אני... מה זה כבר אמר? יש לי שלוש כפיות סוכר. יש לי שנים שלוש כפיות. שלוש? שלוש. כי השתיים לא מתאים לי. עכשיו, ידעתי שעוד כמה שנים אני אשלה חמש כפיות. כי זה ככה הולך, זה המתיקות, אתה מחפש. מתי הפסקת לי לסוכר? מה? זה לא קריטי. סוכר, סוכר, כולנו מתקים, הכל. הפסק לאכול בבום אחד, מים וזה הכל בפעם אחת? לא, ככה זה בחיים שלי. ככה זה בחיים שלי. רק מים, אחי? זה או שאני ככה, אני לא אוכל באמצע, לא אוכל דרך הפרעה. כי דרך הפרעה זה תמיד, נו, אז בערך זה... גם לא עוגות ולא כלום. כמעט עצמי אני לא אוכל. אם אני, כל מוצר שמכניסים בסוכר לבן,
חוץ ממשהו שהוא מובהק נחשב לאוכל, שהוא לא מתוק, שהוא סוכר, אתה אפילו יודע שזה סוכר, שהוא לא מתוק. מה, עוגות של איזה? לא, לא, כל עוגות לא מתוק בחשבון. למשל, אני יודע מה, אתה אוכל איזה... הדבר הכי הזוי, יכול להיות לך ב... סליחה, אני כל מי שנפגע אליו, יש דבר שנקרא גפילטה פיש. אז מכניסים איזה סוכר לפעמים. יש איזה כמה כפיות סוכר שאתה בכלל לא מרגיש לדאגה למה עושים סוכר, אני מושג למה. דרך אגב, באותה מידה גם צריך להתרחק ממלח. אבל זה נורא קשה לאנשים. מלח הוא נורא מאוד טוב. המלח זה פחות מסוכר. המלח הוא פחות מסוכר. בישול, אחי, יש אנשים ששמים על... צריך לטבול, שיש להם. בסדר, תעשה את זה, זה בסדר. מלח, יש לך עוד פעם, יש לך מלח טבעי בכל הדברים. יש מלח טבעי, וגם אתה יכול להוסיף טיפה מלח, זה בסדר, אבל שפיכת כמויות מלח במאכלים היא פשוט לא טובה לאדם, זה עדות, זה גורם לך תנאו גבוה, זה כל המדין. לדעתי קיומין כבר הגיע הזאת. מלח מוגבר, הוא לא טוב, הוא... אז למה יש מגמר לזה שצריך לאדם לטבול כל הסיבה שלו פעם מלח וכל דבר שצריך לדבר מלח, או בחומס? זה לא סוף אותו, תחת אותו טובל. אתה עכשיו, אתה יודע כמה מלח שמים ו... אתה רואה אנשים. אבל צריך כל מלח, זה לא... אתה אמר שמסתייג מזה לגמרי. מה? מסתייג מזה לגמרי או זה יכול? מסתייג מלא. לא, בוא נמלח מלח. מסתייג מכמות מדהימה. כי הוא מלכתחילה לא עושה מלח באוכל. מה? מלכתחילה הוא לא עושה מלח באוכל, אז אתה צריך לשים הרבה. לא, הוא דווקא עושה הרבה מלח. האוכל פשוט לא אוכל. חוק, חוק, חוק. אפשר לשפוט את הנושא הזה כשהנשמה לצאת מהגוף, כמו שדיברנו על העניין היותר רוחני. הוא לא עושה בכלל. זה עבודה רוחנית. עבודה רוחנית. אני רק רוצה לעבודה רוחנית. רק כשאני רוצה להרגיע את החבר'ה, יש תחליפים לטיבולים. למשל, שמן זית ומיץ לימון הם טיבולים מאוד טובים, והם נותנים טעם בכל דבר שהוא שונה מטעם המלח, אבל הוא מאוד דומה. מיץ לימון מאוד דומה לטעם, יש פה, זה לא מלח, כן? אבל הוא נותן לך, אם אתה לא צריך, אתה עושה סלט ירקות, אתה לא צריך להכניס לו מלח. אתה שם לו מיץ לימון ושמן זית. ושום. ושום, ואתה בעצם מלך, לא צריך לך מלח. אתה מלח, אתה מלח, אתה לא צריך מלח. זה גם מלח הבריא שיש. אבקת שום או... לא, המלח הבריא הזה עוד... זה כמו הסוכר החום, זה נחמד, זה יותר טוב. זה יותר טוב מהמלח הלא בריא. בסדר, אוקיי. אז לא, הוא מפליח אותך. מה הבדל ביניהם? כי אני קניתי את זה. זה מעיין וזה מעיין. קניתי את זה בטעות, זה לא מלוח. כל דבר צריך לשים הרבה. זה באמת. זה מדהים, המלח בכלל לא טוב? מה? המלח הוא בכלל לא טוב? הוא גם צריך למעט בו, לא... פחות קיצוני מסוכר. אני לא ששכן. קיצר שיפודי הפינה, שנייה. מה, שיפודי המחפוד? המחפוד. שלי. בקיצור, עכשיו בואו נחזור שנייה אחת. אשתי יאי. הכל בעיה, מה כל האוכל, ניסלי, במבה. ארץ היום זה אחרי הצבא. אמרתי ואני חוזר ואומר, תעזבו, תעזבו, תעשו את זה אחרי שתהיו עם נבט ביתכם, תבנו את ביתכם, תכניסו אותה לעניינים. להזיר לפני. כי אם הגוף שלכם, הגוף יש יכולת התנקות עצומה, מדהימה, סוף זה בגלל שזה לא, פה זה היתרון, זה לא פח שנכנס, זה דבר שתהליכים קודם קורים, ולכן תזכרו. אבל מה עושים על זה שהולכים סתם לאכול לצל מישהו? לא מגזימים. אז שאני אוכל את מישהו, אני אוכל הכל. גם בשבת אני אוכל... אני בסדר, בשבת אני יודע, שבת אני לא אוכל את זה, אני יודע. במסעדות פה, שאני הולך לאכול את כל האנשים, אני לא אוכל את זה, חוץ מהישיבה, לא. בעד של הרוב שלי, שאשתי אוכלים די דומה אלינו, אבל... גם אנחנו, למשל עם הילדים, זה מאוד קשה. אתה לא יכול, אתה לא יכול שהילדים יראו שוקולד ברחוב ויחשבו שהם עושים את כל העולם, הם לא... אני בכלל לא, בכלל לא... להפך, אני משחרר את הממתקים, באופן כזה שאצל הילדים שלי ממתק זה לא משהו. שוקולד וזה, תקחו חופשי וזה, הם לא ממחק ש... בעיניי, כשהילד רואה את זה חופשי, אז הוא כבר לקחו מתלהם מזה. אתה מרגיע אותו שזה לא איזו הפתעה גדולה, זה לא איזה משהו מיוחד. ואני בונה על זה שהם יתרגלו לזה, שזה לא אוכל בריא, מאיתנו. במשך השנים הם הבינו, ומצאתי כל מיני שיטות, למשל,
אם אתה מביא לילד סלט באמצע ארוחה, הוא בחיים לא יאכל. סלט? כן. אבל מה? אתה חותך לו פתאום מלא ירקות. ומביא לו אותו, ומביא לו אותו כשהוא רואה איזה סרט במחשב. פתאום אתה רואה את כל הילדים מוכרים עוד, מלפון, וזה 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 וזה. סגרתי את מנת הירקות. בלי שלא הכרחתי, שהכרחתי לאכול סלט. אחרי זה יבוא לאוכל, יאכל לי, תאכל לי קורנפלקס עם חלב, ישים בזה סוכר, ישים בזה שוקו, לא יודע. בסדר, אוכל מלא ירקות. זה לא טוב. זה סוכר. לא, קקאו, זה אבי טוב. מולי קקאו, כמו שהם, שוקולד מריר, 90%, 80%, מאוד בריא. כן, אבל... יקר אבל. כן, יקר מאוד. לא היה משהו מסוכר. 90% זה... לא היה משהו מסוכר. לצערי. גם בחנויות טבע. 90% זה... מה, 70%? בטח. 90%, 80%. 70% יש ברמי לוי, יש בכל מיני קקאו. 80% פולי קקאו. אתה יודע איזה בר זה? 20% בכל... קקאו משהו נודע שם. אתה אוכלים את זה? אוכלים את זה טבעונים, אוכלים פעם ביום ככה. זה דיים, זה לא כמו שאתה מכיר. כמו כדור שלי. זה טעים או לא טעים? זה טעים. טעים מאוד. זה לא... זה גם מתוק. זה לא שוקולד, זה לא שוקולד, זה משהו אחר. זה לא שוקולד חלב. לא אוכל את זה בחנויות הרגילות. כמו שתאכל עכשיו טובלרון ותאכל שוקולד פעם. צריך עוד כמה אחוזים קקאו יש מזה. שוקולד בישול לא איכותי. מוצקה קקאו יש מזה. לא, הוא לא איכותי אבל. זה 45? או של אליט לא טוב? יש של אליט של ה-50 אחוז. 45 אחוז. כן, זה נמצא. זה כאילו... בקיצור, חצי קאץ'. בוא, לא סבור, אם נלך לפי שזה את הרמב״ם, אדם לא בחיים לא יהיה חולה, או שכבר התקלקלנו וזה לא... לא, תחס, אתה קורא את פרק דל ברמב״ם, אתה רואה את דברים שדיברנו עליהם, אני שומע. פשוט הרמב״ם לא הכיר. הרמב״ם כותב, הלכות ברכות, הקנים שיש, לוקחים אותם ועושים להם סוכר, הוא לא קורא סוכר. זהו, כאילו... הוא כאילו גילו שם את הסוכר, לא תאר לעצמו ש... לא אכלו בכלל, אבל לא רק לא, אבל... סבא של סבא שלך לא אכל כמו שאתה אכל. אמרו שבבית. אתה חושב הכי קשה זה בלי עוגות. בטח. תגיד עוגות. אפשר. מה בלי עוגות? הרב לא אכל עוגות חוץ מעוגות שיש לו. אני עושה את זה בשבילי. זה מכובד הרב. מה? אני עושה את זה בשביל ילדים. לא. אבל הרב, זה לא טעים. אתה אומר לכם, לא טעים. חבר'ה, אני מתפאר, אבל מדובר רק בשנים האחרונות. אני תמיד הייתי רוצה, אכלתי יותר מהר, אבל רק בשנים האחרונות הייתי קיצוני. למה? כי הזדקנתי. התחלתי לפחד. זה השמח הזה. איך אפשר לשמח, אבל? אני אוכל עוגה, אני שמח. אתה חמוד. יש עוד שמח שאתה שותה מים. יש שם קול. אז אני אגיד לך מה הבשר. המון קלים. אבל יש יותר חשוב להיות שמח, מה ש... נכון. חד בריא. נכון. עכשיו, אם אתה לוקח מהמחמים עם תה, תה שיכול להיות תה צמחים, זה דבר מאוד מאוד בריא. יפ תוליים. ואתה לוקח... לוקח תמר. אני אוהב את שתי כיוונים, אני אין לי בעיה. ואז אתה שם את התמר בתה, ככה. ואז כל התה עובר דרך התמר. איזה חוויה. לא, זה לא מתבטק. אתה רוצה לשמוע מה זה ממתקים? אני כבר אמרתי לך, זה... זביג בוטה. אתה לוקח תמר מג'ון בדול. עם שקדים. לוקח, זה צורה אחת, צורה שנייה, אתה לוקח טחינה גולמית. או, תמר זה טחינה? רק שנייה. לוקח כפי טחינה בתוך התמר, וסגר אותו. ואוכל, אין ממתק יותר מתוק מזה. טחינה עם תמר. כן, בטח. וזה חלווה, זאת חלווה המקורית. אתה יודעים מה? תחילה גולמית עם דבש. צריך לעשות את זה, אני צריך להביא את תמרים לזן מגול, לפתוח אותה, להביא מספיק צמצם תחינה, ושמים תחינה בתוך התמר. מכירים את זה? אני אנסה את זה. מה? רק עשנו דברים יותר בתוכה. זה, אתה רואה את הפצצות. אגוזים, אתה יודע, עשנו אגוזים בתוך התמרים בתחילה. ויכוח עם חילוני על שבת. שבת, מה אתה? אתה יושב ולא עושה כלום. לא, אבל זה... אני יוצא, אני עושה... לא, אני כי אני מרגיש... לא, אני מרגיש עכשיו כאילו שאני... לא, אני אומר, בגלל זה זה נשמע לי ממש אמיתי. אבל... לא צריך להתחיל לעומקה. כמו שאתה מסתכל על שבת בצורה הזאת. זה ברור, כי... אני רוצה להגיד שאני לא מחזיק מעצמי. כי זה לא בא לי בתור משהו טבעי, זה לא בא איזה תהליך ארוך שנים. זה בא לי מתוך פחד, הבנה והחלטה.
אני באמת חושב שזה לא מתאים לשלב שלכם, כי צריך בית, אני פשוט אין מה לעשות. אני רוצה בית חתן, אבל... טוב, אני מאמין שאפשר, בוא נגיד טונה, התחיל עכשיו, התחיל לתאמן אצל איזה מישהו, וגם התחלתי איתו, וואלה, הוא לא נוגע, היה בבית מלון עכשיו, בעילת שלושה ימים לא נגע באורגול. שאלה אותי, זה שמח, שאלה אותך. בואו, הוא שמח, חבל על הזמן. אחי, אתה רואה את חבר שלך דופק עוגה, דופק המבורגר. הרב. סוכר לבן, פשוט אפשר לא להשתמש בו. זה אחרי הדברים הקטנים במה עכשיו. אני לא אגב. כן, דברים הקטנים, אז מה שצריך להקפיד, זה נגיד לכם מה, צריך להקפיד שכשאתם אוכלים, תנסו שהאוכל שלכם יהיה עם הרבה ירקות, ולא להרבות בלקנות פיצות, המבורגר, שווארמות, כל הדברים האלה, כל המאכלים המהירים שקונים אותם, הם מלאים במיליון דברים טובים, הם לא אוכל. תרבו באכל אוכל שהוא יותר טבעי, שאתה יותר מכין אותו, שהוא פחות מעובד, שהוא פחות קנוי, כן? לעשות את האוכל, כן? אתה לוקח אורז, אתה עושה אותו, אם אתם יכולים לעבור לאורז מלא. טוב, זה לא קשור, זה לא קשור אליכם, אתם לא אוכלים אורז. מה זה אורז מלא? השחור הזה? כן. לא שחור, זה חור. לא, מה שאפשר זה להיבנע מהסוכר הלבן. כמו לשתות... מים דגים באופן שקונים. אופן כללי, דגים עובד זה אוכל טוב. כל התבלינים שצמים להם, לא רוצים להם בטח, לא? תבלין זה דבר טוב, תבלין הוא דבר טבעי סך הכל, תבלין שיש לך, מה יש לך, זה בעצם חיתוך של עשבים, של עשבים, גם דיברנו על זה בטיעות, תבלינים זה לא דבר טוב, רק אמרנו את תבלין אותו. לא, זה ייבוש, אני מסתכל תבלין עם המכילים, את התבלין עצמו, אין שם משהו אחר. סוסו, מה קורה משקולה עם עובים האלה? תביע על האש. מה, ושמן וכל זה? שמן? מה אתה שמן זה? אנחנו משמשים רק שמן זית, ובמאכלים פשוטים שאתם יודעים, שמן זית הוא מאוד מאוד יקר, אתם עושים שמן קנולה. שמן סלע לא נכנס לבן. גם אצל כבר קנולה. בסדר, זה ככה ברוב הבתים. תגור שמן קנולה. מה, אם אבא שלי לא? המדבר שלנו פה הוא שמן סלע, אני לא בטוח. לא, בסדר, זה תעשייתי, אני מדבר בבית. שמן אין לו, נראה לי שגם עשינו לי משהו. נגיד שבע. שמן מנועה. בואו נזכור איזה פינה, כי באמת הרחק מלכת. יש לי עוד ילד, וואי וואי, כמה שמן. אני רק מסכם ואומר, אני לא מחזיק מעצמי, כאדם שעשה פה משהו גדול, כי אני פשוט לא, אני יודע, אני... יש שם, כי זה לא בכלל לא, זה בכלל לא בא מתוך איזשהו משהו של גדלות, זה פשוט בא מתוך הבנה, ואז בגלל שאני אדם שיודע שאני יכול להחליק, אני לא יכול ללכת למדרון חלקלק, אני צריך שחור ולבן, או כן או לא. אני מכיר את עצמי, אם הייתי מתאר לעצמי לאכול מתקים, אז אני מתאר לעצמי יום אחד אוכל מתקים במשך כל היום, לא, לא רוצה את זה. יש את הקטע הזה, הייתי עצוב, הייתי אוכל מתקים. כי זה כזה, סתם, נכנס ברייס במצב הרוח, אז הוא היה במחר שם תקין. ואני הורד על איזה חוויית שוקולד. אני קשה שיש מתחבא בארונות רק שוקולד. ואז ברק שאתה מוכל את זה, אתה מפרצה. זה כאילו כמו, אני יודע, משהו טרף. כמו שאני לא אוכל בשר בחלב, לא כי אני גדול. וכן, התאמצתי מאוד, וכזה דבר שמחוץ לבחירה החופשית שלך. ככה עד שככה, ככה עד שככה יהיה עם מאכלים מסוימים ודברים מסוימים, ודברים מסוכם. ואז בעצם אני פשוט... בקיצור, זה נגע בתוך קטנותי, אני אומר את זה ברצינות. כי אדם גדול יכול להיות יותר רגוע, ויכול להיות זה, אני לא יכול, אני צריך שחור בלמה. נחזור לעניין. בקיצור נמרץ כבר, אז ככה, ירקות מרים, פירות מתוקים מרם צדוק. ירקות זה גידול חד שנתי, ולכן ירקות זה בבזיעת אפיך תאכל לחם, וגם החיטה היא בעצם כביכול, זה בדיוק לפי מדרשים מסוימים, החיטה הייתה פרי, היא הפכה להיות גידול חד שנתי, אבל העץ זה מה שכתוב לעובדה ולשומרה. השם נוטע את העץ, והגשמים יורדים ומשקים את העץ, ולא צריך להשקות אותו. היינו בחקלאות עיר הר סיני. איך צריך לשמר את המים וזהו, ולא צריך להשקות את העץ משהו חיצוני. מה, פרי?
הפירות אמורים לגדול מהגשמים, ומה שאתה צריך לעשות זה לעובדה ולא שמרה. מה שכתוב בסוכה, מה שאתה צריך זה לאפשר לעץ לגדול, אתה צריך לזמור אותו, אתה צריך קצת לטפח את הסביבה שלו, אתה לא צריך... העבודה היא עבודה, עבודה כאילו רגועה. דבר שלישי, העץ הוא גבוה. כלומר, הוא בגובה האדם. הירק והחיטה והשעורה שהחייכת הם נמוכים. הם משפילים את קומתו של האדם. אבל זה בריא. אבל האכילה המענגת, זה יצמח. למה זה משפיל אבל זה... כי קומתו שפלה. לא, באיזה עניין כאילו... לה... לא, קודם כל, כי הוא משפיל את קומתו. בשביל לעבוד. דבר שני, שהוא עוסק בזיעת אפו, הוא אוכל לחם, שבעצם הוא עוסק בהישרדותו החומרית. הוא לא פנוי לרוחב הדעת של הבוסטן, שבו הוא אכל מפירות עצי הגן שהיו בגובה עמידתו. לא, לא הבנתי, מה? מה? להזכיר לו כאילו משהו השיג? לא, אז זה נושא ארוך. מה התיקון שבעבודה הקשה? שוב, זה לא דבר רע. זה עבודה קשה, זה אכילת ירקות. אבל זה מתקן את הגוף. זה הריפוי. זה האכילה הבריאה. אבל זה לא המדרגה הגבוהה של האכילה, שהאכילה המענגת. האכילה המענגת היא אכילה של שבת. שעליה נאמר, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, ועונג וגן עדן, זה מושגים שמתחברים, ואיך קוראים לשבת עונג? אוכלים? סעודות שבת. אם קראת לשבת עונג, שזה אכילה מהנגת, מה כתוב להמשך? אז תתענג על השם. את המילה אז אני רוצה לפרש, כמו שאומרים, שמעתי בה, שאז זה ראשי תיבות אחר זה. אם תתענג בשבת, אז תתענג על השם. כלומר, שזאת האכילה העליונה, אכילת השבת, אכילת ארץ ישראל, אכילת הפירות, זה אכילה שהיא סולה מלא נגשם. זה אכילה שאתה נפגש עם יפי הבריאה, ועם הנקודה הפנימית של ועם קרב אותך לנקודה הפנימית של הבריאה. האכילה אין תפקידה להיות בריא. זה הכרח את אדם הראשון, וזה בסדר גמור. האכילה יש לה תפקיד יותר מזה, כי להיות בריא זה רק להיות בריא כדי. זה עדיין אכילה שהיא אמצעי. האכילה העליונה, כפי שהיא גם מופיעה במידת הקדושה במסיעת ישרים, זה לא אכילה כדי להיות בריא, אלא זה אכילה שהיא עצמה, באכילה עצמה אני עסוק בקרבת אלוקים. נכון, זה אכילה מאוד רוחנית. זה כמו שכתוב, אנחנו קוראים לפורים, כמו שכתוב, שביום השביעי כתוב למלך ביין, אמר להביא את ושתי המכה לפניו. מסבירה הגמרא, מסביר המהר"ל, שאומות העולם כתוב ליבם ביין, והם מגיעים מתוך הסעודה, הם מגיעים להביא את ושתי, להראות העמים והשרים את יופייה. כלומר, לניבול כזה. ולעומת זאת, אומרת שם הגמרא, ביום השביעי כתוב למלך ביין, מה זה ביום השביעי? זהו השבת, שישראל אוכלים, ושותים ופותחים את דברי שירות ישבחות. כלומר, אכילת השבת מובילה את האדם להרגיש את עונג השם ולהגיע לזמירות שבת שמבטאים איך מתוך עונג האכילה מגיעים לעונג המוסיקלי, העונג המוסיקלי מוביל לכיסופים אל השם. האכילה מרמזת לטוב השם, ואז אתה אומר, אם פה למטה יש כזה טוב השם, אם העולם הוא מלא בעונג וטוב כי הוא בוסטן של פירות, אז מה עומד בשורש של העולם? טוב העולם הזה מרמז על טוב פי כמה וכמה של העולם הבא. והעולם הבא זה כבר העולם שבו ניזונים מהדבקות האלוקית. ודיברנו כמה פעמים, כמה הזדמנות שונות, ששורש המזון הוא זיו השכינה, וזיו השכינה מתלבש במן, והמן מתלבש בלחם הראשית, הוא המצה, והמצה מתלבשת בלחם הארץ. וכאשר אוכלים, נכון, אז מתענגים על הלחם שמוביל להתענגות, על המן שבתוכו ועל זיו השכינה שבתוכו. זה נושא ארוך מאוד, איך עונג שבאכילה הוא מרמז על עונג השם. אבל
אז זה בעצם הנקודה התכליתית שבאכילה. ו... אני לא חושב שאנחנו רוצים במדרגה של העונג, אבל אנחנו יכולים לקרוא את הקשורים אליה. זה לא זה דברים שאו שאתה פה, שאתה פה, שאתה פה. כן, נסכם שלוש קומות באכילה. אכילה כדי להשקיט את תחושת הרעב עד הארוחה הבאה, שיכולה להיות גם אכילה פגומה, זה אכילה הרעה. זה מבחינת ביום אוכלכם מנימו תמותו. לגבי זה יש את האכילה שמרפאת, שמבריאה, שמבנה את הגוף, שהיא אמצעי טוב, היא עבודה, עולם של עבודה שהוביל אותנו לעשייה חיובית, תיקון. זה האכילה הבריאה שהדגמנו אותה בצורה מוחשית. מה זה נקרא? יכול להיות נכון, בריא. ומעל גבי זה האכילה הסודית, האכילה של גן עדן, שעניינה היא אכילה תכליתית, לא לשם, אמצעי כדי, אלא שבאכילה עצמה אנחנו זוכים לחוש בעונג השם, כי אנחנו בעצם מתקרבים לבריאה. הבריאה מזינה אותנו, והבריאה היא יצירת האומנות של השם. זה האומן פה, זה הבורא פה, מאכיל אותך. הוא עכשיו הבורא נכנס אליי, הוא מאכיל אותי. זה האכילה במדרגה גבוהה. ו... ט"ו בשבט אומר עם צדוק, נועד שבט כמו תיקון האכילה, ספר יצירה. ולכן מנהג אכילת הפירות כדי כביכול לעורר את הזכר של האכילה במדרגה הגבוהה. אכילה מעניינת. ו... להגיע כאילו אכילה מהנגד באופן הזה? אתה אומר שאת כאילו מעורר את זכרונה של האכילה המקורית, העניינה, שהיא בעצם כאילו מעורר את העניין הזה. מה אתה חושב? צדיק אוכל לסוף אנשים. זה מאוד צדיק. רציתי ככה להגיד עוד שתי הדרכות שידועות. עניין שקשור מאוד לאכילה, זה מי שאוכל כל היום לא אוכל בריא, הוא גם לא יברד. אכילה צריכה להיות אכילה מעטה. זה נושא נוסף, זה גם נושא נוסף, זה נושא הכי קשה, יותר קשה מכל מה שאמרנו, הכמות האוכל. וזה אני לא רוצה לדבר, אבל חשוב שזה יסוד מרכזי באכילה בריאה וכמות האכילה. נושא נוסף, ובזה אתם צריכים להגיד אותי, ואני מצאתי מקום חנוכתי, אל תדורכו לי על הימנה, זה כל הנושא של הכושר הגופני, כי זה מאוד קשור, כי הכושר הגופני הוא מטפוי עצום לגוף. שוב נזכור שפעם האדם עבד קשה, הוא לא צריך כושר גופני. כושר גופני הוא תוצאה של החיים בעולם המודרני, שאין בהם שום פעילות אינטנסיבית. ולכן אנשים מייצרים ג'וגינג. עבודה בגינה. עבודה בגינה, חברים שישי, שלושה שבועות, ולא בדיוק ממצא את העניין. כדורסל עושה את זה בינתיים. ו... כבר תמיד יש לך הזדמנות לבוא, הרב גמריאל קרובו. לא, אני אמצא אותו, זה הרבות פשוט. ו... כשהיו הסיני, זה היה במדרגות הרבה יותר גבוהות של... של... מה שאמרנו על הגוף, הטבעונות כתורה שנמצאת אצל האדם בגופו, אצל יר הסיני זה היה שלום עם הטבע כולו. טבעונות עם האדמה והשמיים והצומח והכל.
ספציפית יותר, זה כבר עכשיו, לא עושה את זה עכשיו, כי זה מצטער מאוד. אני לא יודע, טוב, עושה מבנות אחרת. צריכים פה לעבור על כמה כתבים ולראות מה היה החזון של הדיבור, זה קצת בונק שבת לפני שבועיים. ויש מקום ללמוד את זה בצורת נחמדה ביחד. ולהבין את החזון שלו, שלאן הוא רוצה לקחת, לאן הוא שאף לקחת את עם ישראל. הרב, יש לי שאלה. כאילו, מה שאמרת קודם על זה שתריס האדם הראשון נברא כדי לאכול פירות. זאת הייתה מחזרת הבריאה, כאילו? זו הייתה התכלית שלו? מטרת הבריאה שאדם יתענג על השם. והאכילת הפירות זה כאילו המפגש הבסיסי עם העונג של השם. מעל אכילת הפירות עומדים ביום יותר עמוקים, כמו המפגש עם השם עצמו. אבל אכילת הפירות היא בעצם הבסיס, ישר. היה שם עוד משהו כאילו חוץ מהאכילה, כאילו לא היה אוכל כל היום מנסה. נכון. היה שם את ה... מה? היה צריך לטפל בגן, חזק את הזמן. מה זה נקרא? כתוב לעובדה ולשומרה. חיות. חז"ל אומרים, לעובדה ולשומרה, לעובדה את הנשמה ולשומרה את הנשמה. כלומר, משמע שהייתה לו, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים, שאכילת הפירות הייתה הרקע שמתוכו הגיע לחיות את חיי נשמתו. זאת אומרת, וזה הייתם אותו לשם, שאדם יוצר מתוך נשמתו, יצר יצירה רוחנית, הוא עסק בנשמתו. בניגוד ליציאה מגן עדן, שהוא עוסק בהישרדות גופות, וזה התפיכה תוכנית, אני חושב. ובתוך גן עדן, הוא עסוק בגילוי נשמתו. ככה מסבירים את זה. זאת אומרת שכשאנחנו לא מבינים מה זה טוב, יצירה רוחנית זה לימוד תורה, יצירה רוחנית זה אומנות רוחנית. יצירה רוחנית זה הרבה דברים שמוצאים את הנשמה מן הכוח אל הפועל. אבל כל הדבר הזה נעשה תוך כדי אכילה, שבעצם היא הביאה אליו את השם, את העונג שיש בו. אני מודה שזה נושא שצריך עוד לפתח אותו. אה, זה צריך לעשות את זה בגדך. למה? ראית לו את זה בגדך. בקיצור, אתם יודעים שאני קצת, אני חייב רק להסתדר שלכם. אחרי שיחה כזאת אני מרגיש לא טוב עם עצמי. אני מרגיש לא טוב עם עצמי, כי אני מרגיש כאילו שאני... שכאילו אני מיסיונר כזה. הוא מרפא אותנו, מה זה? אחד אני באמת מדגיש, זה לכיוון לחיים, לכיוון לחיים. וגם אני עצמי, אני מודה. אני גם חוטא בחטאי האכילה. מה זה גם? בגלל שחטאתי הרבה עשיתי את הדבר הזה. אבל... אבל... נופלים פה ושם. והכיוון הוא כיוון של... עכשיו, אפשר לקחת את ה... עכשיו נעשה ככה... לקחת את הקריסטל הענבים הזה, נשפוך אותו כאן על האדמה בחוץ. אה, הוא נשבור את השוק בסוף. חרם על האדמה. אנחנו לא נקנה דברים. תפתח שוק חדש. אמרתי שלעתיד לבוא, כשהמשיח יכתוב כשר, זה לא יכול להיות שהוא יכתוב על גומי כשר. זה לא יכול להיות. מי ירשה לך? שובר את בזריח. כשר, זה עולה לו בריא. זה לא תורת ארץ ישראל, תורת ארץ ישראל, זה מה זאת אומרת? לא, הוא יהיה לו טעים. מה? הוא יהיה לו טעים. מה? גומי. מתי ימרת הפרק בהם אחרת? גומי, אולי... אתה שואל איך אני יודע? אה? אני אמרתי. אמרו לי שבר טופי, אמרו לי על טופי, מישהו בדק טופי, שזה ממש... וואי, גרוע. איזה... זה נשאר בבטח. מסטיק, אם בא לי מסטיק, זה לא מתעכב. איפה הוא עובר לגנת? גומי... זה גומי. זה יכול להיות סניקים. מה שלא מתעכב עובר... זה דפט או משהו כזה בעצם. אה? זה הולך פי עצמם. אני לא אביא פה איזה עז פעם. הגומי האלה, הספיות על הגומי, ממש... היינו חולבים בכל בוקר. שמגיעים, יש להם כל מיני... בתכנון. איזה שם חולבים... עכשיו, אתה מגוניות, שחסם עליים איזה... אל תפרי.